خطوة وتبقى بالزول. وانا جاي وانا جاي. Keep my wife's name out of your mouth. עליתי לייב. כבר מעכשיו? כן, אבל לא. היי מור. היי. היי. הזווית הזו עושה לי מקריח. בן לא עונה לי. בן הג'ובל. טרנקילו, דרכה מלך 100 קילו. שומעים אותנו בלייב? אמת. ואני מעדיף שלא ישמעו אתכם, אם הייתי יודע איך עושים את זה. אלוף! בעזרת השם. אתה מגיע? תגיד לי איפה בן, מה הוא אמר שם? וואלה לא יודע, הוא לא עונה לי. כן, גם לי הוא לא עונה. טוב, בסדר. שמוע, אני לא עולה אתם. טוב, אני אנסה לתפוס אותו. ביי. סבבה שלב. אין, אבל הם הפסידו להם, אחי, יש להם חרא, כן. שנייה. משהו אמרו אותו. למה אלי לא בא באמת? הוא ושלב ואליביתר הולכים לאיזו מסיבה. איך אני מזיז את זה. אוקיי, הוא אמר שהוא יוצא משהו. דבר שנייה דן? שנייה שלב. שמור, יש זה. שנייה שלב. תפסה כאילו אנחנו יכולים. למה דבילס התחזקו וכל זה חזקים. מה מה? היום מסר בפגליל נגד דווילס ווולס. שבוע טוב אלופים. שבוע טוב חבר. שמע, דפוקים, איזה קקי עשיתי לפני כמה ימים, אתם בהלם. כבר אני אחפש את זה? וואו, קקי כזה לא היה לי כמה שנים. אני אספר לך מה אליה מטמבל. רגע, רגע. אכלתי שווארמה מקולקלת, נשמע טוב. אם אני אמצא תמונה של זה, איפה זה היה היום? אוף, אוף, אוף.
אין רמה יותר גבוהה מזאת שאתה יודע. אני בלייב אחי, אבל אתה יודע, הצופים שלי זה כנראה שלף כהן או ערד. אני אזיז את המחשב, אני אזיז לפה. יש לנו צופים מבחוץ תמיד, מה יש? עוד לא, עוד לא, עכשיו יש רק צופה אחד. ובטח זה אחד השחקנים פה. אתה מתחיל. ששחמו נתחבר, נתחיל להריץ. מה זה? 40. מה אימן אותה? מה זה אומרת? עוד קבוצה חדשה? זה של מרו ג'אברי. יו, יונה, ראיתי את חבר של אילן ממכבי בביקור רופא. רציתי להגיד לו שלום וברך לי השם שלו. מתאוס, מתאוס. כן, הזכרתי רק שהלכתי, ואז הוא בא אליי ואמר לי, רק מכבי פתח תקווה. מוזר מאוד. את השם שלי. שלב. לדעתי אתה צריך לשנות את השם שלך לשוער. אבל השם המשפחה שלו זה ברודיקר. יש לך כל פעם טעות. שמתי מספר 55 ומספר 44. ונראה לי שאין 44 בקרה. לא, אין לנו. 44 שמתי. שמתי את משה. איפה הוא באמת? תתקשר אליו ושואל. דה אורנג', דה אורנג', דה אורנג'. אוי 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 אוי. הלו. יאללה, כנס, כנס. מה אתה אומר? תאשרו אותי מישהו משהו. אני אשר אותך. נכנסנו, כן, כן, נכנסנו. לנגלה חתם בטוטנאם, הוא שאל. פאפאפ, אבל הוא אמר שהוא גם לא יכול להגיע משהו, לא כל כך הבנתי. מה? זאת אומרת? הוא רשם איזה משהו שם, נאבד בדרך, לא יודע, הוא נתקע. אוי.
לא בא בסוף. בנים. תקשר לבן הקשר שחמון. לדעתי הוא לא ענה לך, אבל אנדר יגיע עוד מעט. אוף. רוצים לעשות את יועץ במקום בן? מה? עדיף שמשה ישחק קשר. לא, בסדר. עדיף על בוט. רוצה לשאול עוד או אם הוא רוצה? אבל מה הוא ישחק? אם הוא בא אז הוא קשר, אין לו פה. למה נירו לא בא, אחי? אחי, תנסה לדבר איתו. מה אתה עושה עם נירו? מה אם אני יכול לצחק באמצע היום? בואי נדחוף את מימון קדימה, ויועץ יפה את מגיע. רוצים? יועץ היה טוב, מגיע. מימון קדימה. מה קורה, חבורה של מימון בטלה?
אמרת שם? לא הבנתי, איך קוראים לו? בוגה, בוגה, הנה, עכשיו ראש המודעה. בוגה, בוגה, בוגה אפשר. רגע, תגידו לי, למה משה לא עולה לצחק קשר אז? אה? אה, משה קשר מלחיץ טעמי. אה, בוגה עולה. הוא שלוש שבת, אז בוא נראה מה יכול. אין לך איזה מגן ימיני, משהו להביא? בוגה, אנדר, אבל גם בוגה. הוא יבוא. אפשר אנדר אם אתה בבוגה ימין. אוף, איזה פדלה הזאת. מיימון, מה שעשית עליי ביד בשיחת וידאו, זהו אני... שמע, אני מת לדעת מה קרה בשיחת וידאו. איזה שיחה קצועה זאת הייתה. מה קורה ורד? הבריטי מחר, אני אמון היומן ונגבל לך. תודה. תודה, תודה, תודה. סוכן, סוכן, שתדעו, זה מסוכן. סוכן, סוכן. שומע אחי, אתה יודע, הוא יקלל אותך ואז הקללות שלו הפכו לברכה ואז יהיה לנו נושא שני. נו יאללה, תרשום לו אבילן ישואב לי עדיין ותתאג אותו. אין בן אדם חלש כבר, חייב להתחיל אותו עכשיו. לא, דיברתי על שלב שיעשה את זה. שלב עכשיו גם אתה. שלב. אני כותב אמת, תשאול לך על זה. לא אמת, ישואב לי עדיין, גם אתה. אני תדיק אותו. אני גם. כל אחד תרשום משהו על ישואב לי אצבע. יש כבר קללות? משה, מה אתה איתו, יא זין? לבדיק אותו, אתה לא סופר. מתחילים? כן. היי, זה הכדור, אני מבין. ים גאץ שאל אותי אם אנחנו רוצים לעלות עכשיו. וואה כאילו פה? אה, אני אמר לו שאלה. לא, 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 לא
כי הדעתי, הנה תראו איך הוא עובר על האישי, תראו כמה הוא כותב עכשיו, תראו. אין ידעתי, דקה, אני בא, אני נכנס ו... בוא דקה. יאללה, יאללה, בואו, בואו. רגע, רגע, רגע. אולי בוגה ישחק מגן שמאל ומיימון קשר אחורי, ואנדרטקר ישחק מגן ימין. מה אומרים? אני באמת שכחתי ששלום שם. תלחץ כמה עיגולים, תלחץ כמה עיגולים ככה, שלא יצא לך במשחק. לא, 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 אני אעשה איזה פנדל. בוא נע, מה עם הקצב של הטורניר? ישרמו אותו, שרמו אותו. שרמו אותו פלוס. רשמנו לך פלוס 14 שקל. לך אני לא מעביר בחיים. זה לא מגן, זה נעימר, על הקו. טוב, שחמן, תראה מה רשם דרך. ימחור, ימגיל. אתם יודעים שהוא מת שאתה עושה מישהו עכשיו, אז הוא יתחיל לדבר. זה מה שהוא רוצה, תראו את זה, זה אבירן. הנה, הוא לוחש משהו. אבירן לא יכול בלעדינו, גם כשהוא ביציאה הוא נכנס לפרט. תפה, נמצא, תפה. גדול. We are here mute, not there. אבירן, איך אתה נוהג, אתה עדין? לא, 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 לא. אוף,
הלב, מה קורה, המוכר? הנה, מוכר. לא אומר לא שומעתי. נראה, תהיה רגוע, רפי כבר קנימה. מדול. ואתה רחוק את בוגה, אימא, לאיפה ראיתם את זה? יאללה, לך, יא זבל. שחמון, תראה בוואטסאפ. למה, יש לך שחקנים לשלוט עליהם? אוקיי. טוב. אני חוסם אותו. טוב, שאלה. מה זה MTV? בואי אחד אחורה, בואי אחד אחורה. מה אם קח את הקטן פה? טוב, שאלה, יציאה טובה. Click. Knock. Aye, aye, aye. Nice ball to switch the point of attack. Very quick thinking there. Go, go, go. Okay, okay. I'll take you to my own mother, so. Dub. Knock. Dub. Aye, aye. תעשו לייק לסרטון ביוטיוב. צופים, תעשו לייק. טוב, איי, איי, איי. אחד מהקשרים האחורים שישאר מאחורה. גופה זה חזיר, נו. נשאר ארבע. כן, גופה, גופה. מה זה הבוסט? ענק, זה היה הבוסט? שחמון. וואו, אחי, שומע את זה, שאלה, חדום. סליחה?
שאלדר יגיע. אי אפשר להתעכב, למה זה משחקים תחויים. איפה הוא? איפה בן? מיימון, תסתכל בוואטסאפ. נק, מה? איזה גאון, איזה גאון. טוב, מיימון. מיימון, אתה כבר 20? כן, בגלל זה הסתדרו, כן, אני חסר לי איזה 500 טיפ. ישראלים? מה זה, מכבי תל אביב? מה יש לכם? זה MTV. MTV הליצן זה... הוא שונה לי. אה, שבל זה... ניץ'. יאללה, תקשרו לאנדר, אני רוצה כבר להתחיל. אני אתקשר. אתה בא, רוצים להתחיל? כן, כן, אתה שתי דקות בתוך המשחק. יאללה, ביי. שתי דקות. שתי דקות הוא בפנים. טוב, שלב. טוב. כן? Yeah. That's a great stop. Well, his reflexes are so good. Oh, that's terrific. A fantastic stop. It's a weighted pass. No. Crisp tackling. No, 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 my effort, Devin. It's an effective cross aimed at the back post. No. And so it will be a corner.
למטה? אמצע, אמצע, אמצע. טוב מאוד, אין עושה. אתה טוב שעוד. עוד אחד. צריך להתחיל עכשיו. למה? אתה לא נובד? לא, לא, לא. 9-40, משחק דחוי. טוב, אני יוצא, אני לא צריך אקספי. הנה אנדר השם, אני יצאתי, אנדר השם נכנס, כי יצאו, מי שלא צריך שיצא. צריך לאשר אותו, נראה לי, צריך שתצאו. כן, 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 בלך צריך לאשר אותו. תאשרו אותו, אני משתין. תגידו, יש לנו בהמשך משחק נגד מעשה הגליל? מעשה הגליל? לא. לא? יאללה חבר'ה, בוא נביא יום 99, בוא נמשיך לספיק חזק. אנדר בהרכב? רגע, אז איך זה מסתדר איתי עם מימון ועם אנדר? איך זה עמדה? בוגה ימין, מימון שמאל, אנדר. הוא יקשב. אהלו פה. אפילו לא שלח לו דבר. כן, יונה בו. איפה אנדר? קשור ליונה דחוף. איפה הוא? בסדר גמור. הלאה. בוגה? כן. בוגה. כנס, כנס. כן, ערב. יאללה חברים, מיום 99. אמן. בואו לא נדבר, בואו ניתן בראש. בואו נעשה בגליל, יכולים ללמוד פעמיים. בעזרת השם. חברים, בואו נצחק בשבילנו, עזבו את כולם, אף אחד לא מעניין יותר. באמת, תפסיקו עם השמות, הם לא מעניינים. תתרגלו. יאללה, שיזמינו. רגע, לכולם יש אותו מספר נקודות בקבוצה? בליגה? אותו מספר משחקים או שאין עכשיו מה שחסרים לנו? כן, אותו משחקים.
שלחתי את הטבע עוד פעם, תראה. באמת שלא, באמת לא שומעים, בלי קטל שיחקו. איך זה יכול? יש לנו הפסד למי? להציל איזה. מה? הפסדנו ששחמון לא היה פה. נכון, 2-1, דקה 90, לא? בסוף, לקראת הסוף, לא זוכר, דקה 90. גם מעשה, למי מעשה? תודו לנו? כן. וואלה יופי, שיתנו לנו טכניה, אז קוסום אותה, שם מלחיץ אותנו. נגיד לי עכשיו, נגיד את ה... אני תהיה אחי, אם אני במקרה עליתי או משהו, תשאר תחפה עליי. אני האחורי, אבל אם במקרה הצטרפתי או משהו, אז שנים סמכונים. קחת? בוא. מה זה ברגיגה הקבועה שלך עכשיו? טוב, טוב. גדול, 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 למה? עמדות. ו? פדביר. טוב, משהו. בוא. טוב, לא נורא. פשוט, יפה. אני? אוי, אוי, אוי. יאה, קו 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 ארז אחריך, שוער? טוב מאוד
יאללה יאללה. טוב עשה. או, לא נורא. טעות שלי. נק. לא נורא, לא נורא, לוקח? טוב מאוד, הלאה, הלאה. מה נורא? שחמון? נק, ענק, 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 ענק. בוגה? מה? טוב, טוב. בוגה, אתה על מיוט, לא שומע. הלאה, שחמון קו. הנה אני. זה רנדר, זה רנדר. טוב, בוא. חפתי שהוא יצא טעות שלי. מה זה, מה זה? אין להם שוער? לא, אני אומר, הם מוזמין את השוער, אבל אחד העברות. השאר, לא נורא. טוב מאוד. עוד אחד. שחמון? לך. ביטת שחמון. מה? איי, טעות שלי, טעות שלי. טוב. ארז, נגחת או שהוא נגח עליך? יאללה, בוא נתן עוד גולים. הייתי איתם חצי לינגה עם הקבוצה הזאת, נכון, אנשים טובים. טוב, סיוב לי עדיין. נכון, אתה אותי. נא, כמו שענק. טוב. שחמון לקו. טוב. בוא, סיים. לך. חוק? לא, לא, לא באתי במות בועט היום. טוב, בוא. הייתי צריך להכניס על אחד קצת. אנדר מגיע. שגר, שגר, אחרון. אוי! למה לא עשית שאתה לא חוגג, ארד? למה לא לחגוג? כי אני שיחקתי איתם פעם. לא, היית עושה את החגיגה שלה, לא חוגג. אימא שלה, אם יש כאלה. מעביר וזהו. יאללה, בסדר.
טוב מאוד. בעיטת שחמה. ג'ינג'י, עולה, ענה, מיימון, לך לסוף. אוף, אוף, יו! שר לא נראה לי יצא עד כדי כך. איזה כדור, יו. עולה, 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 עולה. למעלה? בוא, שחמה. יו! אני לא מאמין. אני לכתום. אנדר? מוגה? גדול. קו, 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 משהו שם, טוב. יופי המידע. ערב? היי. כל הכבוד. איי, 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 פה, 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 רן טוב. הייתה עכשיו יציאה טובה לזה, בהגנה שחקו ממש כמה שפחות נגיעות, קשרים אחוריים ובלמים. אוף, טוב. נאק, יופי כדור. מה עם מה? יפה. יופי! אופסייל, אופסייל, לא נורא. אחלה התקפה. ערב?
decent looking attack here. And routine for the keeper at the end. The cross far too close to him. He needs to clear it here. Very deftly cut out. Almost at full time, and I'll tell you what, playing away from the home patch has been a pleasant experience for them, Stuart. Well, what can you say about this performance? They've been absolutely brilliant. They've played with such guile and creativity, and their pass has been so expansive. Not many teams would have stopped them today. Well, real difficulty keeping the ball. Fantastic work to thwart the danger. Not too much defending going on in the grand scheme of things. 4-1. Ugh, man. I won. So. עכשיו אתם יכולים להסביר לי מה זה המשחק הזה שאתם משחקים בלילה, הילדים פגרים? סתם, זה משחק של איזה דמות מקפצת כזאת. זה תחרות כזאת עם הרבה משתתפים, צריך לי להגיע... כן, סתם, שטויות. וואלה, משה, המשחק אש. באמת אש. מי? מה יש שחור זה משחק? ארץ דיסקורד?
מה זה, זה ליגה או ידידות? זה ידיד קורד. איזה מזג אוויר, תשימה שלהם, שחור כמו הפנים שלהם. עשית גול? טוב, יו. איך זה הלך לשם? טוב מאוד. טוב, שוער. הלאה חברים, בואי נתעשק. טוב, בוגה. יאללה, יאללה, פקו מהר חבר'ה. טוב. איי, איי, איי. טוב מאוד. יופי, כל הכבוד. בראבו דביר, יופי שחרור. בוגה. וואה. כן, כן, יצא. וואלה, כן, אכפת לי. אני גם נצליח אולי להוריד להם את הביטחון. אבל הם במשחקים, הליצן. אני אחפש אותם ביוטיוב שנייה. אוי, לא, לא הסתכלתי. יצאתי. מי יצא? למה אתם יוצאים? הם יצאו, אתה צריך להגיד שתי שחקנים. הם לא יצאו. יצאו, יצאו. Okay, cool.
רגע, רגע, מה שלא פה? אני חייב בשיחקתי, זה היה שם בליגה השלישית ופירקו אותם, אנחנו לא היינו קבוצה תחתית. לא יודע, זה קבוצה אנגלית. למה אנחנו לא משחקים בליגות כאלה? מי חייב השם, אז אמרתי להם, שאתם יכולים להביא פיצ'י זה טוב? אמרתי להם כן, ואז הם נוסעים להביא פיצ'י זה טוב. לא צריך לזכות בליגה או משהו? בואו נצא, אמרתי מה? מה? יש לך ליצן? יצאת משה? שכנו בחוץ. כמה? זה מחזורים אחרונים היום? של מעשה? לא, עכשיו זה לא מחזור אחרון, אני שם לי איזה כך עוד רצף שיש שלוש גלנס מה? גלנס יס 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 תגידו לי, כאילו אם יש מצב שיהיה לנו עוד משחק נגד מעשה? לא. לא שמעתי את התשובה. לא. וואו. צור דבריס? אז כאילו הם צריכים הפסד אחד שיהיה להם, ואז כאילו, ואנחנו צריכים רק לנצח, נכון? הפסד ודקות עוד פעמיים.
למה לא נגד גילנס? מה זה? איזה גלילה שניצחנו בטורניר או בדיסקורד? דיסקורד. אה, נכון, בדיסקורד. And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch. It's the Lions versus the Lions. Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kickoff, earn the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today. Really good high press. Now a decent position. Olim. Ah, no, I'm behind me. Oh. טוב, טוב היה, טוב. עלה, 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 מריחה, תנו, מנעים עלינו. טוב. הכדור ירוץ מאחור. יפה. And the Lions in a
וואה, קורא אותי הבן זונה. טוב. יו. שלי? מה? יש מה? Boom. Yo. Played over. Fantastic defending. Let's see if it helps the opposition. Top. Okay. Top. An attack full of promise. And credit is due for that good piece of defending. I'm on time mute. מה זה הפס הזה? אין מה, סול. הלאה, הלאה. חיים לא. הלאה, הלאה. תקתקו את זה עכשיו ככה, מהר. בלי משחקים, מי שפנו שיגיד אני ושתנו לו. טוב, בוא קטן. נעק, דביר? טוב, ביי. מי שמחפה על דביר, גדול. יצאו? איזה סבתא, הבוט או סבתא שלך? דן? מה פתאום, בחיים לא ילך. טוב מאוד, דן. איזה שון וייסטר אתה? חלף, סליחים. מוגבל? עובר? יו!
looks promising. Moving the ball effectively. A pretty ordinary challenge. He's given it straight to the opposition. No, once. Tough. As the stats show us, the visitors have had most of the play, but their attacking play hasn't been good enough so far. There's been too many safe passes, no real penetration. They certainly need to up the tempo if they're going to get back into this one. Opportunity to deliver the cross. No, high quality defending. Knock, a knock. Hey! Uff, the cadu. Well, that save just about kicks them in this, but they have to pose more of a threat at the other end. Aloof, aloof, Moshe. Fair. Oh. Fair. Boom. Body in the way. Nice. Well. This might be the perfect counter-attacking opportunity. So many possibilities, but it didn't happen for them. We're inside the final quarter of an hour now. Knock. Yeah, it's hard. Hala. I need to drive. Now he must favor the cross. Done. Yo! Time now, and maybe it's happened for the visitors, Stuart. Well, if they want to get something from this game, they need to get it. And Bamba with it. Down by a goal. No, no, no. I didn't have an opportunity to snatch something. And already. משהו במשחקים האמיתיים, דבר יותר, נהל אותנו שם מאחורה. סומך עליך. אייסו? איי. דן?
Knock. Yeah. Knock, Bugger. נשארו, אולי הם נשארו. מי השני שרואה את הלייב? אין לי מושג עכשיו אחי, אני לא עם היומן, תדבר איתי מחר בצהריים, אני אגיד לך. אתה? מה זה? למה אני כל הזמן מקבל את האנימציות נפילה האלה? שחמון? מה? איזה חרטה. שנייה, אנחנו באמצע טאפו צ'יפס. Now, he could be in hot water here, having already been booked. Into the ball.
Ozil under the ring stop. צריך לנצח אותם, סטרק יפסדנו להם פעם קודמת. וכאן אני בא. Dismissal, which means they're really going to have to do this the hard way, Stuart. Well, he had to go, didn't he? That just about sums up their performance today. And this could really make certain. And there it is! Perfectly executed! That's a fairly easy save for any keeper to make. And the fourth official confirming that we'll have one additional minute. And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart. Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge. That was a really dominant display from them today. עכשיו הם מפסיקים, עכשיו שיחקו, עכשיו. מעשה ניצחו הכל. את וולפס אצילס ודבלס. וואו. לא עליהם מיימון. כמה יצא שם וולף? היי מותק, מה שתומך? שבוע טוב, את יכולה לחייג אליי מחר אחרי 12 ואני כבר לחור.
יעקוס, אמא שלי, מזמינים. הם מזמינים? Yapa. מה עם הליגת האלופות השנייה שחייבים לנו? הזמינו, יאללה, לא מעניין מה יש בקוסטידים יאללה, חשוב גבוה? שתי חלוצים גבוהים. גם הוא קצת גבוה, לא? יצא להם. או שהם קצת פשוט? אוקיי. אוהב. טוב מאוד, שלא ירים? אני כאן איתך הלאה לא בין הכל טוב, אנדר נק וואו, הלאה דן? יא גדול הלאה, בוא ניכנס לעמדות, ארוך? הגנה, שימו לב שאתם יוצאים איתי עשו שלא מספיק של משה, תראו את זה, זה מטורף אופסייד, אופסייד, אופסייד
Cheers, Jeff. Knock. Using space on the opposite flank now. Dort mal bot die alle. Promising move this from Lions. Fair mode. Yeah. Okay, okay. יפה מאוד, ענק, משה. מה עם מה? אוי. טוב. ענק, אוף. אוקיי? אריז קו? הלאה, יצא. מימון, טוב מאוד. טוב. דן רגל? בוא. יפה מאוד, לך. תם. ענק, יואו! קרוב ממש, קרוב ממש. היי, טעות. טוב מאוד, קו. מה? הלאה, הלאה, הלאה. לא מאמין, לא נורא. עולים, עולים. אוי, איפה אתה הולך? נא, כמוגה. שחמון? חוץ. עובר. טוב. איי! עובר, מגיע, מגיע, דן. טוב מאוד. אה! טוב, טוב, ארוך, זהו. זה טוב לנו, שלנו. שופט. נק. טוב. נק, דן. רוחב. ענק! בראבו, דן. יפי תנועה. בוגה יציאה גדולה שם מאחורה. הנה. עולה, עולה, הוא נמוך, נמוך, נמוך. אני, אני, אני. מה זה? איזה בסה. תביא פנדל. קריסטל? אה, אה, מה? אני צריך להזריר להם על פעם קודמת. טוב, נק, דן? בוא. אה, בכוח, בכוח. איזה יואו! בוגה? סיים. איזה בסל. הלאה, בוגה לקו, לקו. אנדר איתך, משה שם. ענק! אני אחורה? הגבוה מוציא דחוץ, אין להם משהו מיוחד. איזה פוקס. קו, קו, כן. טוב. טוב, זה לדן! טוב, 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 טוב. שימו לב מה אחורה אתכם, הגנה. פשוט ענק. שחמט עולה באופסייד. טוב. קריסטה. פאק, לא שוב לאמצע. איזה גאון. עוד אחד.
להמשיך עוד גול, יאללה. צ'ו. בלי שטויות. היימון. צצה. יונה? איזה יונה. תרים, תרים. יש בוט, יש בוט. איזה גאון, יו. נעק. אני? משה. סבתא. אוי. מיימון. טעות שלי. ביטת שחמן. יאללה, יאללה, יאללה. ענק. אוף, יפה, יפה. לא לספוג, לא לספוג, חשוב עכשיו. אחורה. טוב מאוד, הלאה נגמר. יופי, הלאה בוא ניתן להם עוד שתיים לביטחון. תראה את לס בצ'אט, אני ו... נעשה בגליל פה, הגיעו לצ'אט. יש פה ליר וקנין, אורנטי, תומר שטיינברג, וואה, טל חג'אג', לא מכיר, רק את לס ווקנין, אני יודע. לקחו אליפות. די, נו. שחמור רחוק. ארד? עלה? נו! בוא, היי. הלאה, מיימון, מיימון. הוא שיחק בצ'מפיון עם אורי בלילי בשביל לצאת... עכשיו אני הבנתי את כל הקומבינה פה. בסדר, לא עכשיו, לא עכשיו, ארד, עזוב את זה, עזוב את זה, עזוב את זה. לא, עכשיו עלה לי פה. בסדר, בסדר, עזוב את זה, עזוב את זה. לא עכשיו, לא עכשיו. טוב. היי. די, ארז, לא, לא, לא עכשיו, לא עכשיו. זה היה משחק. אני עצבני רצח, אני בא לי להתקשר אליהם. אתה מפגר, אני לא חושב שם להם, מישהו לא יהיה להם אצבעות ברגליים. טוב, אנדר. היי! עלתי קומבינה. אני נהיה את עצבני אני. מה, צפר, צפר, צפר. רגע, רגע, בוא ניתן עוד אחד, עוד אחד, אחרי זה, ארז, אחרי זה, בוא ניתן עוד גול. לא דחו לנו למשחק פה, הפסדנו להם 3 נקודות. צריך לזיין אותם, אה... נא... אל תמצוא, תעיף למעלה. להקשיב לארז עכשיו, זה יראו. קדימה, קדימה. בוא. שחמון הקרוב, הקרוב. לא, לא. זה גול.
צריך להרים לארז עכשיו, ארז חם. ענק! איזה איפון. ענק! יאללה, רק ריכוז בהגנה, בהתקפה, תעשו מה שאתם רוצים. טוב. חוץ חמוד. או. אייסו מון. או שיט. שלנו. ארז? נו! ארז, תהיה חלוץ, אני בהגנה. לא, לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. בוא ניתן גול ואז. אי, זה רק שתיים. זה הרבה מעניב, דל. לא, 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 לא. שולחים לעצמו, טוב. עולה. טוב. שחקן הוא. תנו לו לשחק רק שהוא עצבני. אוף. אנדר. דיבות, דיבות, דיבות. טוב, בוגה. מיימון, טוב. יאללה, יאללה, חשוב, חשוב הגול הזה. איי. טוב מאוד. אמת, אמת. אצילי לקחו לנו אליפות בידיים שלהם. עכשיו הבנתי איזה תרגיל הוא עשה בן זול. נו, דיווי. ארז, אתה צריך לקבל אדום. לא! טוב. וואה, אני לא יכול לרוץ. הנה זה בא, איי איי איי. דן, תן להם סרטון הטיק טוק להחמצה שלהם שם. טוב, מה עם הענק? ביוק עליך. או, שיט. אימא לב! טוב. עובר. איזה הציץ! הציצי. בום! עבור אותם, עבור אותם! רגע, אין עוד משחק?